שלום לכם, אני אור בכתרי וברוכים הבאים לוואטיל. אהלן חבר'ה, שמי ירדן בן דור וברוכים הבאים לוואטיל. אז מה זה וואטיל אתם שואלים? וואטיל היא החטיבה הישראלית של ארגון ואצים, או בשמה המלא Virtual Air Traffic Simulation Network. ואצים היא בעצם רשת שמאגדת את חובבי התעופה והסימולטורים בכל העולם. רשת ואצים קמה בשנת 2001 ומונה כיום כ-400,000 חברים, ומתוכם 75,000 חברים פעילים. תחת הארגון הזה אנחנו למעשה לוקחים כל מיני פלטפורמות של סימולטור טיסה ביתיים שיש לנו בבית, החל ממייקרוסופט פלייט סימולטור, דרך פריפר 3D של לוקהיד מרטין ועוד כאלה וכאלה משחקים לכאורה. מהצד השני נמצאים פקחי הטיסה היושבים מול מקם ומפקחים על התנועות ברשת ונותנים למשתמשים ברשת הנאה מקסימלית ועולם אמיתי אך מדומה. אנחנו בוואצים מכירים את כל הכללים שקיימים בהתאם למציאות, החל מאיך לצאת משדה תעופה מסוים עד להגעה לשדה מסוים. הפקחים עוברים הכשרה מדוקדקת ביותר בכל מדינה שבה הם חברים. במישור הדרכת הפקחים אחראית החטיבה על הסמכת פקחי הטיסה הווירטואליים ברשת במרחב הישראלי. צוות המדריכים מורכב מפקחים ותיקים ומנוסים שהוכשרו להדרכה על כל העמדות השונות שנמצאות בישראל. וואטיל, פרט לכך שהיא החטיבה הישראלית של ואצים, היא גם קהילה בפני עצמה. כלומר, אנחנו כאן דואגים לקיים כל מיני פעילויות שהן מחוץ לרשת ואצים. כלומר, כל שנה אנחנו דואגים לקיים אירוע חדר בקרה, שזה למעשה אנחנו לוקחים מחשבים מכל מיני חברים ואנחנו יוצרים אירועי פיקוח שכולם מפקחים בצוותא, כאילו אנחנו מפקחים באיזשהו מגדל אמיתי. ואתי גם משתפת פעולה עם ארצות שונות. המטרה שלהם ליצור אירועים ביחד, כגון טיסה ממקומות שונים, אירועים באזורים שונים. כל המטרה כדי שהטייסים האחרים יכירו את הארץ שלנו ואנחנו נכיר את הארץ שלהם. ובעיקר נותן איזשהו מפגש בלתי אמצעי, פנים אל פנים, מול אותם חבר'ה שאוהבים כל כך לטוס, ואותם חבר'ה שלקחו את התחביב הזה והפכו אותם לדרך חיים. טייסים שסיימו את ההכשרות שלהם על מטוסים בסיסיים יכולים להמשיך הלאה ולהפוך בעצמם למדריכים. ואתם יודעים גם מה? ללמוד אפילו על מטוסים כבדים כמו בואינג 737, 747, 777, והשמיים הם הגבול. או שלמעשה השמיים כבר לא הגבול בשבילנו.